לאחר שחווה איום סכין ותקיפה של אחד מנערי הגבעות, הפך הרב אריק אשרמן לסמל לוויכוח המתלהד בציבור הישראלי. ריאד עלי לקח את הרב לסיור בשטחים, הוא מצא, אפרופו הרעיון, שהחיים לא פשוטים משני צידי המתרס. הנה. בראש כשאתה נוסע בכבישים האלה? אני רואה את היופי, אני קצת מבין למה המתנחלים רוצים לגור כאן, אנחנו די סלענו עם בטון את המדינה שלנו, וכאן עדיין רואים קצת טבע. אתה לא חושש לנסוע בכבישים האלה? כל מכונית עם לוחי צהובות יכול להיות מטרה, ובוודאי מישהו כמוני שנראה כמו מתנחל. תחושה מוזרה מלווה אותנו בנסיעה אתמול עם הרב אשרמן בכביש 60 בדרכנו לכפר הפלסטיני עוורתא ליד שכם. מראהו, ישראלי יהודי חובש כיפה, הופך אותו למטרה בעיני הפלסטינים. פועלו, חבר בארגון זכויות האדם שומרי משפט, העוזר בין היתר לפלסטינים, הופך אותו למטרה בעיני המתנחלים. אבל השאלה אם אתה נותן לפחד להשתלט עליך. הפחד לא משתלט, אבל הזהירות נדרשת, ורגע לפני שהגענו ליעד, הוא עושה שיחת טלפון עם ראש מועצת עוורתא, לוודא שהדרך בטוחה. אם הוא שקורא כאן ונפות עוורתא, איזה פימוש קורא איזה אקנה הלנה פי סייר אלי? איזה אקסרי... אקנה מיקר... אוקיי, אז אקנה אינשאללה שוב קומפה מאז לסוכר שווה אינשאללה. ואם בזהירות עסקינן, אז שתהיה למהדרין, והרב אשרמן מסיר את הכיפה מראשו. לצערי, היום, הכיפה מסמלת על הפלסטיני, מתנחל אלים. סלאם עליכום. כיפה עליכום, אין שלום המסורת. אהלן. במועצה, הרב מחזיר את הכיפה אל ראשו. כאן אני מקום חלה אצל חברים, זה בסדר. וראש המועצה ממהר לשטוח בפניו עוד בעיה שצצה בתקופה האחרונה. אם אני ממשה כאילו לבקור, כאילו לבקור את האחרונה. כאן, מזבוט, מזבוט. זה על התסל למנת כאן, בעדי פיינה להו... על בקר טבע אל מסלטנים? ימכן נשופו, מה איבא? אני מבחת תרדוע למנתיקה, הוא הכפור. ועם ראש המועצה, אנחנו נוסעים למטעי הזיתים לא רחוק מההתנחלות איתמר, למקום שבו הרב אשרמן איבד בזכות הרשתות החברתיות את האלמוניות שלו. ושם פצע שריפה. התחלתי לעלות דרך הבעלי הזו. זה היה לפני כשלושה חודשים. הרב אשרמן הגיע לכאן לוודא שצהל שומר על הפלסטינים מבני המתנחלים בעונת מסיק הזיתים. נער גבעות תקף אותו. באותו רגע, אתה לא חושב. אתה באמת במין אוטופיילוט כזה, אתה פשוט עושה כל מה שאתה יכול לעשות כדי לשרוד ולצאת מהמצב. מי שתוקף אותך זה יהודי. שמע, יותר מזה, החשוד הוא בן 17, רציתי לבכות. לא קל במציאות של סכסוך אלים הרואה את ההיסטוריה בצבעים של שחור ולבן. הרב אשרמן מנסה לעשות את הבלתי אפשרי, להיות אור לגויים וגם אור לבני עמו. אנחנו חייבים להבין את כל אחד. אני צריך להבין מה גורם לנער פלסטיני בן 13 לקחת סכין. אני צריך להבין מה גרם לאותו חשוד בן 17, אם באמת הוא, להיות איתי במפגש הזה בגבעה הזו. אסור לטשטש ואסור לטמטם. כל הסיבות הטובות במירכאות לאלימות אינן מצדיקות אלימות. ואני לא מרפא, מבקש לעמת את הישראלי הזה יפה הנפש בעיני לא מעט אנשים כאן בישראל עם עמיתיו הפלסטינים. אריק, מדבר על טרור יהודי. נכון. אתה יכול לדבר על טרור פלסטיני? זה גאיבת לב, לא יכול מה אני אגיד לכם. ג'מאל קצת מגמגם, וראש המועצה, שלא מבין עברית, קולט את רוח השאלה שלי. אני משווה בין מעשי היהודים למעשי הפלסטינים. טרור, אני מכנה זאת,
והוא מתנגד. לא, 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 ויש צד בלי הכוח. זה לא מאוזן. האיש שמסכן את עצמו למענכם, והוא עושה את זה לא פעם, כשהוא נכנס לכפר שלך, הוא הוריד את הכיפה. בכפר של הערבים, הילדים הפלסטינים, אם יראו כיפה על ראש יהודי יגידו, זה מתנחל. אני אומר לו, אל תריד הכיפה. זה בדים. עובדה, הוא הוריד אותה. אבל רגע. גם הוא מפחד. בוא נגיד, הוא יהודי מפחד, גם אני ערבי. מפחד. אני מפחד, חס וחלילה, שמישהו יבוא ידקור אותי. וגם היהודי מפחד מערבי שידקור. שעה אחרי, אני מפגיש את הרב אשרמן עם צבי סוכות, תושב ההתנחלות יצהר. אמרנו, גם לבני עמו, הוא מבקש להיות אור. זה לא רק עניין של אחדות ישראל, עד כמה זה חשוב, שיש עוד עם כאן, בין הירדן ובין הים, שגם הם פקטור. אתה בוחר בצורה גלויה וברורה להתחבר פה לכפרים שהם כפרים עוינים. והדבר הזה הוא נתפס בינינו כסוג של בגידה. בדרכנו לפגישה עם צבי, עצרנו בתחנת אוטובוס. הרב אשרמן ביקש לתלות בלקט שהכינו בעמותה שלו, תגובה לקמפיין של המתנחלים בעניין העצורים בפרשת דומה. יש פה קו אדום שנחצה, זה שיהודים מעניינים יהודים, זה קו אדום, אתה יכול להסכים או לא להסכים, זה קו אדום שנחצה, יכול להסכים. אבל רמז הנפקא מינה, זה שזה היה בסדר, אילו זה לא יהודי. וזה מפריע לי. אתה אומר יהודי לא מעניין יהודי, והמקרה שלו יהודי תקף יהודי. אני חושב שאלימות, אספת לך. אלימות זה לא שיח שצריך להיות, בטח לא בין אנשים בתוך אותו העם. אבל אני יכול להבין למה נער בגילה 10 מגיע להתנהגות כזאת כלפי הערב. זה אני יכול להבין, בטח לא להסכים. בערב, הרב אשרמן השתתף בפאנל בכותרת אור לגויים במציאות של סכסוך. האם כך חוגגים חמינה? ויותר חמור, שורפים למוות משפחה בשנתה? איך הגענו למעשה כל כך ליהודים? עם ישראל נמצא בסכסוך מאז שהוא נולד. יעקב אבינו, שעל שמו אנחנו נקראים עם ישראל, עוד בתוך הרחם היה בסכסוך. מהות הדמוקרטיה היא שאנשים שאולי חושבים שהדעה או הדרך של השני עלול לגרום למוות, להרס, בכל זאת חייבים למצוא את הדרך לדבר אחד עם השני בלי אלימות. מעטים הגיעו לשמוע, אולי זה מזג האוויר, אולי זה הסכסוך שגמר לכולם את האוויר, והם נשארו בבית. ארי שביט, אתה יודע, ראינו את הרעיון עם ליברמן והרב אשרמן, כאילו שתי מהדורות שונות של נקרא. מתחבר לגמרי. בוא נאמר שלושה דברים כן. לגבי. זה מתחבר לכל דבר. אני בשבועות האחרונים ביקרתי באופן מאוד חריף את ארגוני השמאל על זה שהם לא די ביקרו את עצמם. לומר על בצלם ועל שוברים שתיקה שהם בוגדים, זה שיח שבוודאי מאז רצח רבין צריך למחוק מהמפה. למחוק מהמפה. והשמאל צריך לדבר, להפסיק לדבר בשפה כל כך קיצונית על ארגוני הימין, והימין צריך לחדול מהשפה הזו. כשאנחנו רואים את המעשה הנורא הזה, הרי זה, אני לא רוצה להגיד איך זה נראה, הדבר הזה, התקפה הזה של הרב, על הרב הזה, כן. זו זוועה, זה דבר אנטי-אנושי, אנטי-יהודי, אנטי-ישראלי, אנטי-ציוני. וכדאי, ולכן גם לא רוצה להשתמש בשפה חריפה עכשיו, כן. כולנו, בואו נמתן, נרגיע וננהל שיחה תרבותית, כיוון שהשיח הזה הוא מסוכן. אתה יודע שזה לא יעבוד, אתה יודע שזה לא יעבוד, ואתה יודע שאנחנו רק הופכים להיות קיצוניים יותר ויותר.